אז למה בעצם היזם מוכן לתת לנו הפרשים של 300-400 אלף שקל לממוצע במחיר הדירה? קודם כל צריך להבין איך עובדת מערכת יזמית. אם ניקח אותך לצורך העניין, אתה עכשיו תיקח הלוואה של 100,000 שקל. הבנק ייתן לך בפריים פלוס 1 לצורך העניין. תיקח עוד 100,000 שקל, פריים פלוס 2. זאת אומרת, אתה עולה בסיכון, הריביות שלך עולות. אותו דבר מערכת יזמית, רק במספרים גדולים יותר. אומר הבנק ליזם, אני רוצה ממך הון עצמי של 20%. דבר שני, קיבלת ריבית, בוא נגיד לצורך המספר, 10% שנתי. מה שכן, אם תמכור עכשיו 100 דירות, 150 דירות, 200 דירות, א', אני מוריד לך את ההון העצמי ל-200 מיליון שקל נגיד, ואני ממזער לך את הריבית מ-10% ל-8%. עכשיו שימו לב מה קורה. אם ניקח את הדוגמה הזאת לצורך העניין, היזם חסך רק 2% בריבית לאורך 4 שנים שנות פרויקט לצורך העניין, הוא הכניס לכיס שלו ממוצע של עוד 50-60 מיליון שקל רווח, חוץ מהון עצמי נמוך יותר. זאת אומרת שהוא יכל להיכנס לעוד פרויקט והיה לו את ההון העצמי והוא לא צריך לקחת עוד מימון. אז נכון, בסופו של דבר שהיזם נתן לנו 400,000 שקל, 500,000 שקל, מוגבל ל-20 רוכשים, 30 רוכשים. זאת אומרת שבסופו של דבר נתן לנו הטבה של 15 מיליון, 18 מיליון, 20 מיליון. הוא בסוף נשאר בכיס עם 60 מיליון. זה בסוף הרציונל, זה מה שקורה פה. לרוכשים, ואני אומר את זה גם לך באופן אישי, יש לך שני אופציות. להיכנס למשרד שיווק ולשלם את המחיר המלא ולפרנס את כל המעטפת מסביב, או לרכוש דרכנו. ככה הדברים עובדים.